אלן חברים יקרים, איך אומרים a nice place בעברית? מקום יפה. ואיך אומרים nice places? מקומות יפים. אומרים יפים ולא יפות כי מקום זה זכר. גם אם בלשון רבים המילה נראית כמו נקבה, כמו במקומות, בלשון יחיד זה מקום ולכן זכר, מקומות יפים ולא מקומות יפות. אותו דבר עם שולחן, שולחנות גדולים, לא שולחנות גדולות. אבל איך אומרים good night? לילה טוב. וכאן זה קצת מוזר, כי לילה מסתיימת בקמץ ה', ב-א. אז למה אומרים בעצם לילה טוב? כי לא כל מה שמסתיים בקמץ ה' זה לשון נקבה. לילה, למרות שהיא נראית כמו מילה בלשון נקבה, היא בעצם מילה בלשון זכר. למה? ככה. כי בעברית לא הכל הולך לפי כללים שאנחנו מכירים. כי הכללים הם בעצם תיאור של המציאות, לא המציאות עצמה. אותו דבר עם עדשים. שעדשים, אמנם בלשון יחיד זה עדשה, ברבים היא עדשים, כשמדברים על lentils, אבל כשאומרים many lentils, אומרים עדשים רבות. זהו חברים, להתראות.